אחרי ההופעה הזאת, תהיה הופעה ממש טובה, אבל באתי לומר שאחרי ההופעה הזאת אני אעלה ואעשה מופע חיקוי של כל ההופעה הזאת. רוב הזמן גופי מרגיש כאילו הסירו ממני את שכבת האור החיצונית ביותר, וכולי כאילו בשר חשוף. בשאר הזמן אני אפאתי לחלוטין, אני מנותק משאר העולם, אני סוג משלי, חייזר. אני מקנא לך, אהובתי, אני נהנה לדמיין אותך בתור נערה בתולה בכפר קטן, ואותי, בתור אביר עם גלימה שחורה ומסכה, מגיע לכפר שלך רכוב על סוס שחור. וכשאני מגיע אני רוחץ את כל תושבי הכפר ואת כל המשפחה שלך, ורק על חייך אני חס, ובזכות זה את מתאהבת בי. אני מוריד את המסכה, ורחוצים בדם אנחנו מתנשקים. אהובתי, רק בשבילך אוריד את המסכה. בעודי הולכת ברחוב אני רואה מעיל פרווה יפה, אני מתקרבת ורואה שלמעיל יש אוזניים, אני מתקרבת עוד ורואה שזה חתול מת. בפחד וברחמים אני מתקרבת למסכן ורואה שזה בכלל ערימת דשא סינתטי ירוק. אני מנסה להריח אותו ורואה שזה בכלל ערימת כפפות חד פעמיות ובתוכן ידיים ארוכות שמושכות אותי. אליהן, מושכות אותי אליהן, עד שאני רואה שזו בעצם רכבת קטנה. כל קיטור חלש הולך ומתגבר והרכבת הנוסעת נהיית ענקית. אני עוצמת את העיניים שלי רגע לפני שהיא מתנגשת בי, וכשאני פותחת אותן אני רואה שבכלל אין רכבת, רק בריכה קטנה. אני צוללת לבריכה וברצפה של הבריכה יש גור חתולים מת. אני מרימה אותו, מכניסה אותו לפה שלי והולכת לישון. למחרת הטלפון שלי מצלצל. אני עונה, הלו?